שלום לכולם, אנחנו בפרק נוסף של מצוות על מה ולמה. ובפרק הקודם הגדרנו את המהות האלוקית, שחז"ל אומרים לנו שהקדוש ברוך הוא טוב מדרך הטוב להיטיב. קדוש ברוך הוא מלא בטוב, אוצרות מופלאים של קסם, של יופי, של שלמות. אבל טוב אמיתי זה מי שנותן ומעניק מהטוב שלו גם לאחרים. ומאחר שהקדוש ברוך הוא טוב באמת, לא בעירבון מוגבל אלא באמת, אז הוא רוצה לחלק מהטוב גם להחריב, לכן הוא ברא את העולם. כדי שיהיה לו למי לתת. זה מה שדוד המלך אמר, אמרתי עולם חסד ייבנה. הקדוש ברוך הוא מעוניין לעשות חסד, להשפיע ולהעניק מעצמו לאחרים, ולכן הקדוש ברוך הוא ברא במיוחד אותנו, את כל העולמות, את כל היצורים, כדי שיהיה לו למי לתת. מה יש לקדוש ברוך הוא לתת? מה, מה יש לו לתת? מה הוא בעצם נותן? אז אפשר להגיד את עצם החיים, עצם הקיום. אבל האמת, יש אנשים שזה קצת מאכזב אותם. סיפור למתנה גדולה יותר. אנשים באים ואומרים, תשמע, אחרי כל ההסברים, על השלמות האלוקית, על הטוב האינסופי, זו, זו ההפתעה, סור זו המתנה, החיים עצמם. יש אנשים, לא מעט, שהיו מוותרים על המתנה, היו מעדיפים פתק החלפה. תשמע, עם חיים כאלה, מוותר על המתנה. בואו בוא, לא נכחיש, חזל אומרים, נוח לו לאדם שלא נברא מאשר נברא. זאת אומרת, מבחינת המתנה היא לא הכי נוחה, היא לא... קשה להסתדר איתה, לא פשוט. 70-80 שנה, עם לא מעט ייסורים וצרות וקשיים ובעיות. איז, איזו מתנה? מה, מה אלוקים רצה לתת לנו? מה יש לו להעניק לנו, שבגללו הוא ברא אותנו ונתן לנו את התורה? אנחנו נשתדל להבין את זה. בואו ניתן איזשהו משל. תארו לעצמכם מלך גדול ששולט על ממלכה אדירה. באמת שולט על ארצות ועל אוקיינוסים ואוצרות אגדיים ושמימיים. כמו בכל סיפורי האגדות. ויום אחד, ביום ההולדת של הבן שלו, יורש העצר, אבא ככה עם מצב רוח טוב אומר לבן, בני, היום יום ההולדת שלך. יש לך אפשרות לבקש ממני מתנה עד חצי המלאכות. תבקש. מה שתבקש, אבא פה. הרי בשביל מה אני שולט על כל העולם? בשביל מה יש לי כל כך הרבה אוצרות? מה יש לי לעשות עם זה? תבקש מה שאתה רוצה, אבל בקשה אחת. ותחשוב על הדבר הכי גדול שאתה יכול לבקש. אל תתקמצן, אל תחסוך, אל תתחשב בי, אל תרחם. זרוק. אבל דבר אחד, תבקש ממני את הדבר שאתה חושב שהוא הכי גדול שאפשר. תבקש ממני את הדבר הכי יקר שקיים. תבקש ממני את הדבר שאתה חושב וסבור שמבחינתך ימלא אותך לעולמי עד ויספק אותך לתמיד. מה הדבר הכי גדול שאתה יכול לבקש מאבא? אבא, אני צריך זמן לחשוב. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, הבן מתלבט. איזו מתנת יום הולדת אני יכול לבקש? כדי שאני אקבל את הדבר הכי כיף, הכי טוב, הכי נחמד שיש. אני רוצה את המכונית הכי מפוארת בעולם. אה. נו, אז תהיה לי מכונית. מכונית מבטיחה בריאות, מכונית מבטיחה פרנסה. מכונית הרי מתקלקלת באיזשהו שלב. כל היום אני אהיה במכונית, אני אגור במכונית. אה, אז אני רוצה אולי איזה ארמון גדול, כמו של אבא. נו, ארמון גדול. ארמון יכול לעשות אותי במאושר? יום, יומיים, מתרגלים, אתה יודע איך זה. ארמון מבטיח בריאות, מבטיח שלום בית, מבטיח הצלחה, מבטיח חוכמה. אז אני רוצה להיות הכי חכם בעולם. נו, תהיה הכי חכם בעולם. זה מבטיח בריאות, פרנסה, שלום בית, עניינים אחרים? ודאי שלא. אני צריך למצוא משהו שכולל הכול. אני רוצה להביא לה על הירח. אני רוצה שירקדו לפניי וישירו. אני רוצה שיעשו רוח כל הזמן. אני רוצה למצוא משהו, אומר הבן, שחייב להיות כולל הכל, שיש בו, בתוכו הוא גונז את כל היתרונות ואת כל המתנות שבעולם. זאת אומרת, יש מתנה שהיא מתנה גדולה, אבל היא בפני עצמה. יש מתנה שכוללת את כל סוגי המתנות. התלבט הבן, התלבט, ובסופו של דבר הבן היה מאוד חכם. אמר לאבא, אבא, אני רוצה רק דבר אחד. אני רוצה להיות הסגן שלך. אני רוצה להיות השותף שלך במלוכה. להיות איתך תמיד. לאן שאתה הולך, אני. מה שאתה עושה, אני. מה שאתה מקבל, אני. אומר לו האבא, אוי, איזה בן חכם, לזה התכוונתי. עכשיו אתה מבין עניין. שהרי אם תבקש לשלוט על ארץ אחרת, אז תהיה לך רק את הארץ אחרת, זה מתחיל ונגמר. תבקש וילה על הירח, נו, אפשר לחשוב. מה שתבקש בענייני עולם הזה, זה תמיד מוגבל. אם היינו יכולים לבקש מאלוקים דבר אחד, אז גם אם הוא ייתן לנו את כל אוצרות תבל, חבר'ה, החיים מתחילים ונגמרים. אז תחי עד גיל 120 שנה כמו ביל גייטס, יהיה לך 70 מיליארד דולר. וואו, מה תעשה עם זה? כמה פלאפלים תאכל? בכמה טיולים תוכל להיות? בכמה ג'יפים תוכל לנהוג? מה תעשה עם זה? זה יבטיח לך בריאות, שלום בית, הצלחה בחינוך ילדים, זה כולל בתוכו גם דברים אחרים. אנשים חושבים שעם כסף אפשר לקנות את הכל, נו נו, תשאלו את העשירים הגדולים, הם יספרו לכם. יש דבר שכולל, אחד שכולל הכל. אם אני אוכל להיות עם אבא, אבל תמיד, להיות חלק ממנו, להיות כמוהו, יש לי הכל. ציבור יקר, מה אלוקים נתן לנו? למה הוא ברא את העולם? קדוש ברוך הוא יש בו הכל, אין בו, אין בו שום חיסרון. הוא כולל בתוכו את כל מגוון האפשרויות לאושר, לשמחה, לחיים טובים, למציאות בלי חסכונות, בלי עצב, בלי כאב, בלי, בלי שעמום, הכל, הכל מושלם. יש רק דבר אחד במציאות שהוא מושלם בתכלית השלמות, זה אלוקים. אם אני רוצה את המתנה הגדולה ביותר, המתנה הגדולה ביותר זה אלוקים בכבודו ובעצמו. אני רוצה להיות כמו אלוקים. אני רוצה להיות דומה לו, אני רוצה להיות משהו ככה, קרוב, קרוב מאוד, הכי קרוב שאפשר. אם אני אהיה כמו אלוקים, ממילא יהיו לי את כל היתרונות ואת כל הפריבילגיות שיש לאלוקים. מאחר שהוא אינסופי, גם אני אינסופי. הוא לא מוגבל, גם אני לא מוגבל. הוא תמיד שמח, גם אני. אין לו אף פעם בעיות, הוא אף פעם לא משועמם. הוא כזה חכם, הוא אינסופי, יש לו הכל. אם אני אוכל להיות כמו אלוקים, להיות כמוהו העתק שלו, איזה יופי. ממילא אני זוכה בכל היתרונות ובכל המעלות הכי הכי גדולות שיש, אין סוף של דברים. אם אנחנו מבינים בעומק, אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו כדי לתת לנו את העולם הזה, עם גלשן וגלים וגלידות וכסף ועניינים וזה, וכדי ליהנות מהעולם הזה. חבר'ה, זו טעות. העולם הזה זה כלום, זה מחוויר לעומת המתנה הגדולה באמת ש, שניתן לקבל. קדוש ברוך הוא טוב ומדרך הטוב להיטיב, ואתם יודעים מה הדבר הכי הכי טוב שהוא רצה לתת לנו? את עצמו. נשמע מוזר, נשמע הזוי. קדוש ברוך הוא רוצה לתת לאדם את האפשרות להיות כמוהו. ותחסרהו מעט מאלוקים. אני ודאי לא אהיה אלוקים, בואו לא ניסחף. אבל ותחסרהו מעט מאלוקים, אומר דוד המלך, יש לי בפוטנציאל אפשרות להיות מאוד מאוד דומה לאלוקים, להתקרב אליו, למעשה להיות חלק ממנו. הבן אומר לאבא, אבא, אני רוצה לגור איתך בבית, זהו, זהו, לא צריך יותר שום דבר, רק לגור איתך. להיות איתך בחדר, להיות איתך בכל מקום, דבר איתך, לשמוע, כל הזמן להיות איתך. ממילא בכל הארוחות שהאבא נמצא, הבן נמצא. המיטה המלכותית, יש מקום גם לבן. כשהמלך נהנה מדבר מסוים, גם הבן. מכל ההנאות ומכל היתרונות שהמלך יש, זוכה גם הבן. אומר לנו הקדוש ברוך הוא בניי, כל המציאות, כל הדברים שאתם מכירים, הכל הם בעלי חיסרון, הכל מוגבלים בזמן, בגודל. שום דבר לא מושלם. הדבר היחיד שהוא לא מוגבל, שהוא באמת אינסופי, שהוא מושלם בתכלית השלמות, זה אלוקים בכבודו ובעצמו. תגידו בניי, רוצים להיות כמוני? רוצים להיות דומים לי? רוצים לגור בבית שלי? רוצים להיות איתי בחדר הפרטי שלי וליהנות מהחוויות האלוקיות שאני נהנה מהם כל יום? ליהנות מהיתרונות, מהשלמות האלוקית שקיימת אצלי? מעוניינים? אז בגלל זה בראתי אתכם. כדי לתת לכם את האפשרות להיות חלק מהמציאות האלוקית ולזכות בפרס במתנה הגדולה ביותר שקיימת. לזכות בקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. איך אפשר לגור עם אלוקים? איך אפשר לזכות בקדוש ברוך הוא? מסתבר שאפשר. הקדוש ברוך הוא מציע, הקדוש ברוך הוא גם נותן את הדרך לעשות את זה ולזכות בזה. מלמד אותנו התורה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. והוא ברא את העולם והניח בו את בני האדם. והוא ציווה אותנו בתרי"ג מצוות, אותנו היהודים, את הגויים בשבע מצוות בני נוח. אם האדם במסגרת האפשרות שלו לבחור בין טוב לרע, בוחר בטוב ומקיים את הציווי, ומקיים את המצוות של האלוקים ציווה עליו, הוא בעצם ממלא את רצונו של האלוקים בצייתנות, בצורה מדויקת, גם אם הוא נכשל, אז הוא עושה תשובה, אפשר תמיד לתקן, אלוקים נותן צ'אנס שני, שלישי, רביעי, נותן. ברגע שהאדם ממלא אחר רצונו של האלוקים, וממלא אחר ההוראות של אלוקים, וחי כמו שאלוקים, הגדיר והסביר וציווה, האדם זוכה בסופו של דבר לנחול את העולם הבא. לנחול מקום בגן עדן, זה עולם הנשמות, ועולם הנשמות זה בעצם החדר הפרטי של הקדוש ברוך הוא. ועכשיו אנחנו נסביר את זה. כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. האדם נברא בשני שלבים, קודם כל גוף אחרי זה נשמה. הגוף זה החלק של החומר והנשמה זה החלק של הרוח, ויפח באפיו נשמת חיים. חז"ל אומרים, את הגוף אנחנו מכירים, אנחנו גם יודעים מאיפה הוא בא, הוא בא מהאדמה, אחרי זה הוא בא מאבא ואימא. אבל מאיפה באה הנשמה? אומרים לנו חז"ל, ויפח באפיו נשמת חיים. המילה ויפח היא מאוד ייחודית, היא מאוד מיוחדת. המילה ויפח זה בלשון לנפח, כמו שאדם להבדיל מנפח בלון או מנפח זכוכית. הוא למעשה מוציא משהו מתוך תוכו, מתוך הריאות שלו, מתוך הגוף, ומכניס לתוך בלון וסוגר מהר לפני שהאוויר יברח. אם אנחנו חושבים על זה, אז אנחנו מגלים שהאוויר שנמצא בבלון, הוא בעצם היה בתוך האדם, בתוך הריאות שלו. יוצא שהאוויר הוא חלק ממני, הוא היה חלק ממני, מהגוף, מהקיום שלי, רק שעכשיו העברתי אותו לגוף אחר, לגוף חדש. אבל הוא עדיין חלק, היה חלק ממני, עכשיו הוא נמצא במקום חדש. אומרים לנו חז"ל, כל מן בנפח מדילי נפח. כל מי שמנפח משלו, מעצמו הוא מנפח. למה כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא נפח באדם נשמת חיים? זו לא מילה שרירותית. זו מילה שמלמדת אותנו על המקור האמיתי והמדויק של הנשמה. הנשמה זה לא איזה נברא חיצוני. קדוש ברוך הוא עשה פוף, יצר משהו כזה מהאוויר, ועכשיו חיבר את זה לגוף האדם. לא, לא ולא. הנשמה היא חלק אלוה ממעל. היא משהו שיצא מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הנשמה הייתה חלק אינטגרלי מהמהות האלוקית. אני לא יודע איך זה נראה, אני לא יודע גם איך לתאר את זה, ואין לי גם מספיק מילים בשביל להסביר את זה. אני רק יכול לתת משל, תדמיינו לכם את השמש. השמש מקרינה, מאצילה כל מיני קרניים של אור. היא, היא, היא שופעת אור מכוח היותה עם התכונות שלה. היא בוערת בחום אדיר, אז היא פשוט מקרינה גלי אור. הגלי אור, הקרן אור שיוצאת, מה... הגל אור שיוצא מהשמש, הגל עצמו, הקרן, היא לא השמש עצמה, נכון? אבל זה משהו שיוצא מהשמש. אבל אין ספק שהאור, שה... הא... הגל אור שיצא מהשמש, הוא היה חלק מהאינטגרלים, מה... מהקיום, מהמבנה של השמש. אותו דבר הנשמה. הנשמה של האדם היא לא אלוקים, אבל היא חלק מאלוקים. היא הייתה קיימת בתוך המציאות האלוקית. אומר הרמב"ן, שהנשמה היא אור, קרן אור רוחנית, שיצאה ושופעת ונאצלה מתחת כיסא הכבוד, מתחת, מתוך תוכו של הקדוש ברוך הוא, מהחדר הפרטי של בורא עולם. ושוב, זה רק משלים כמובן, לא שלקדוש ברוך הוא יש גוף, חלילה. הקדוש ברוך הוא איזושהי מהות אינסופית רוחנית, והקדוש ברוך הוא הוציא משהו מתוך המהות הזאת, איזה מין אור רוחני כזה שהיה קיים בתוכו, וכל אחד מאיתנו זה מין קרן אור רוחנית. קרן האור הזאת יוצאת מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ועוברת את כל העולמות מרחק אדיר, ומתיישבת בתוך הגוף של האדם. והנה הפלא ופלא, הסתבר שהנשמה היא באמת חלק אלוה ממעל. הנשמה היא חלק מהמציאות האלוקית. היא הייתה איתו, היא הייתה חלק ממנו, רק באיזשהו שלב היא נפרדה ויצאה מאלוקים. היא נפרדה. ועברה לממד אחר, פתאום היא כלואה בגוף אחר. עד עכשיו היא הייתה בתוך תוכו של האלוקים בחדר הפרטי שלו, ועכשיו היא פשוט עברה דירה. היא נמצאת עכשיו בתוך גופו של האדם, בתוך מסגרת של עולם חומרי. זה באמת פלא איך דבר רוחני אלוקי יכול לשכון בתוך גוף עם ממדים ועם מידה ועם צורה, אבל אלה שאלות שרק בורא עולם יודע לענות עליהן. זה פלא עצום שבורא עולם עשה, שהוא מסוגל לתחום דבר רוחני אלוקי בתוך גוף צר עם ממדים מסוימים. המסקנה המדהימה היא שבעצם כל אחד מאיתנו הוא משהו אלוקי, הוא נושא בתוכו איזה פיסה, איזשהו ניצוץ אלוקי. לכן אנחנו תמיד אומרים, בנים אתם להשם אלוקיכם. בני בכורי ישראל. בני בכורי ישראל. חז"ל אומרים, זה משל למה הדבר דומה? משל לבת מלך, שהייתה בארמון עם אביה, וגדלה ונהנתה מכל תענוגי עולם, כי הייתה בבית של המלך. ויום אחד הוא החליט לחתן אותה עם איזה בן כפר. שבכלל לא בדרגה ולא ברמה שלה. הוא לוקח אותה לביתו, יש לו איזה מין בקתה עלובה, הוא מנסה לפנק אותה ולהעניק לה ולפצות אותה, אבל היא בתוך הטראומה שלה לא מבינה מה אני עושה פה בכלל. אני לא שייכת למקום הזה, היא אומרת. למה אבא שלי חיבר אותי ליצור העלוב הזה, לבן כפר הזה? אני הייתי אמורה להתחתן עם איזה נסיך, מישהו ברמה שלי, בדרגה שלי, אבל ככה גזר המלך. והיא לא כל כך מסוגלת להבין מה יהיו הכוונות שלו, למה הוא חותר. אז היא כל הזמן עומדת בחלון ומשקיפה לאופק ומחכה, מתי מה... יגיע אבא וייקח אותי. זה בטח בדיחה, זה בטח צחוק. איזה ניסיון מסוים שהתברר ש... מהותו. החידה הזאת תיפתר. הנמשל נורא פשוט. הנשמה היא בת של מלך, היא חלק אלוה עמימה. היא גדלה בבית של אלוקים. היא נהנתה מזיו השכינה בגן עדן, במקומות מופלאים. ופתאום הקדוש ברוך הוא, כך גזרה חוכמתו. הוא מוריד את האדם לעולם הזה ומחבר אותו לתוך הגוף. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? הרי אמרנו שהקדוש ברוך הוא טוב מדרך הטוב להיטיב. והרי אמרנו שהמקום הטוב ביותר, המהות הטובה ביותר, שהיא באמת הטוב היחיד, זה אלוקים בעצמו, הבית שלו הפרטי. אז יוצא שבעצם היינו אמורים להישאר שמה. היה הרבה יותר טוב אם היינו כבר נשארים לגור עם אלוקים בבית הפרטי שלו. אם היינו נשארים חלק אלוהם ממעל. למה הקדוש ברוך הוא הפריד אותנו והוריד אותנו לעולם כזה חשוך? לעולם כזה נמוך? הגוף זה, ב, זה בין הכפר העלוב, שהנשמה התחברה והשתדחה לו. היה עדיף להמשיך בבית של אלוקים, ושם היינו מקבלים את הטוב האלוקי. ההסבר הוא כזה. טוב אמיתי זה רק הקדוש ברוך הוא. אם אני רוצה... לקבל את הטוב האלוקי. אם אני רוצה להיות חלק מאלוקים, ותחסרהו מעט מאלוקים, אם אני רוצה שהנשמה שלי תהיה דבוקה ותהיה קשורה וצמודה אליו, אני צריך להיות דומה לו. אני לא יכול להיות כמו איזה כתם שחור בתוך ים של אור אינסופי. אני לא יכול להיות איזשהו כתם מלוכלך ומזוהם בתוך ים אינסופי של תואר, של קדושה, של... של משהו מושלם. זה לא משתלב, זה לא, זה לא נכנס. קחו פאזל, תנסו להכניס מפאזל שלא שייך איזה חלק. מה שלא תעשו, זה לא מתחבר, זה יצא מעוות. בסוף זה נפלט, זה יוצא. אם אני רוצה להיות חלק מאלוקים, אני צריך להיות דומה לו. איך אני אהיה דומה לאלוקים? התכונה הבולטת ביותר, הכוח הדומיננטי ביותר שהגדרנו, שמאפיין את האלוקים. ושוב, במסגרת המושגים האנושיים שלנו, עד כמה שאנחנו מסוגלים לדבר, את מה שאלוקים גילה לנו בתורה. התכונה הדומיננטית ביותר, הקו המנחה ששולט בהנהגה האלוקית, באופי של בורא עולם, זה מידת הנתינה, ההשפעה, הרצון להיטיב, הרצון לתת ולהעניק, להוציא ממני אל האחר שאין לו, לתת ממי שיש לו לזה שאין לו. להשפיע מהטוב, מהשלמות, לבעלי החיסרון. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא כדי שיהיה לו למי להיטיב. למעשה הקדוש ברוך הוא עושה רק דבר אחד, הוא רק נותן. נותן, נותן ונותן ומשפיע לכל היצואים, מהמלאכים הגדולים ועד הזחל הקטן. וכמובן, לנו בני האדם. וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק הנהגה של נתינה והשפעה. הנשמה נבראה כחלק אלוה ממעל. היא לא בחרה בזה, היא לא, היא לא עברה ועדת קבלה, היא לא עברה איזה גיבוש שהייתה צריכה להוכיח את עצמה. היא לא הגישה מועמדות ועמדה במבחנים, ו... היא פשוט נבראה לתוך מציאות שהיא חלק, אלוה, חלק מהמציאות האלוקית המופלאה. הנשמה היא לא אלוקים, אבל היא חלק, היא גרה בבית של אלוקים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, מי שרוצה לגור בבית שלי, מי שרוצה להיות כמוני צריך להיות דומה לי, הוא צריך באמת להיות כמוני. אתה רוצה להשתלב בבית מסוים, אתה רוצה להשתלב במשפחה ולהסתדר, אתה צריך להיות דומה להם. אתה צריך להיות, אולי לא להעתק מוחלט, אבל אתה צריך לזרום ולהשתלב עם הסטנדרטים, עם הנורמות של המשפחה. אתה לא יכול להיות כל כך חריג וכל כך שונה, זה צורם, זה לא שייך. אתה רוצה לגור בבית של אלוקים, אתה רוצה להיות דומה לו, להיות כמוהו, אתה צריך להיות באמת כמוהו. אתה צריך להתנהג כמוהו. אתה צריך לפתח תכונות אופי שהן חופפות, שהן דומות מאוד לתכונות שלו. מידת הנתינה, ההשפעה, העשייה למען האחר, זה בעצם המידה הדומיננטית, הבולטת ביותר במהות, באופי האלוקי. ממילא אם אני רוצה לגור עם אלוקים, אני צריך להיות דומה לו. ממילא אם אני רוצה להיות דומה לו, אני צריך להתנהג כמותו. אני חייב לעסוק בנתינה. אני חייב להיות אחד שמשפיע ועושה בניגוד ליצור שר, פסיבי שרק מקבל וסופג לעצמו. כשהנשמה הייתה ב, לפני שהיא ירדה לעולם, כשהיא הייתה בביתו של האלוקים, זאת הייתה חוויה פנטסטית. זאת באמת הייתה חוויה כנראה מופלאה, יש לאלוקים המון המון פינוקים לתת. אבל זה עדיין לא זה. גן עדן שהוא 99.9% הוא עדיין לא גן עדן, הוא לא 100%. זה לא אלוקות. אלוקות זה מאה אחוז שלמות בלי חיסרון, ומאה אחוז זה רק אלוקים בכבודו ובעצמו. ממילא כל זמן שהנשמה הייתה בבית של אלוקים לפני שהיא ירדה לעולם הזה, היא הייתה מאוד פסיבית. היא לא עשתה שום דבר, היא לא עבדה, היא לא טרחה, היא לא התאמצה בכלל כדי לקבל את זה, היא קיבלה את הכל בחינם. היא הייתה מהות נוטלת ורק סופגת לעצמה. לא באשמתה, היא לא ביקשה את זה, היא פשוט נבראה לתוך מציאות שאלוקים רק משפיע לה. כמו המלאכים שהקדוש ברוך הוא רק משפיע עליהם חיים, משפיע עליהם קיום. כל מה שיש להם זה רק מעצמו, מאלוקים. אז הנשמה נמצאת בבית של אלוקים ורק מקבלת ומשרתים אותה ומוזגים לה. ומסדרים לה גם את החדר. נשמה שמקבלת ורק סופגת, היא הניגוד המוחלט למציאות האלוקית, של, מציאות של נתינה, של השפעה. אני אמור להיות דומה לאלוקים, כי אם אני רוצה להיות כמו אלוקים, אני רוצה להיות חלק ממנו ולהתחבר, אני חייב להיות דומה לו. ואם אני רוצה להיות דומה לו, אני צריך להתנהג כמוהו. והרי האלוקים הוא רק נותן ומשפיע, והוא לא מקבל ולא לוקח שום דבר. אלוקים לא מקבל דברים בחינם, הוא רק נותן. איך יכול להיות שהנשמה תהיה בגן עדן, תהיה בבית של אלוקים ותהיה חלק מאלוקים, כאשר היא כל כך שונה ומנוגדת לאלוקים? הצורה שלה, המהות שלה, זה ההפך הגמור, כשהרי היא רק נוטלת ומקבלת. כדי שהנשמה תוכל להיות חלק אלוהה ממעל, לחזור, להיות במצב האידיאלי של חלק אינטגרלי מהמהות האלוקית, היא צריכה להתנהג כמוהו, היא צריכה לבנות את עצמה עכשיו מחדש, ולהיות כמוהו כוח שמשפיע ונותן. ולכן, כל זמן שהנשמה הייתה בעולם העליון, היא סבלה מבעיה שנקראת בלשון הקבלה נהמה דקיסופה. נאמה דקיסופה זה לחם בושה, כמו אני שמחזר על הפתחים ורק מקבל צדקה וטובות מאחרים. הוא מתבייש להסתכל בפנים של אנשים שנותנים לו. גם אדם שעובד במקום עבודה, והוא יודע שהוא לא עושה כלום, אין לו באמת שום תפקיד, הוא רק בא, מכתים כרטיס והולך הביתה אחרי רכב. יהיה לו מאוד לא נעים להסתכל לבעל המפעל בפנים כשהוא יודע שבעצם הוא אוכל חינם. נשמה שנמצאת תחשבו על זה בפרספקטיבה של נצח, לא שנה, שנתיים, גם לא מיליארד, יותר, נצח. בבית של אלוקים ורק מקבלת וסופגת, היא נורא מתביישת בזה, היא מרגישה לא נעים. זה לא שייך, נו, אני לא, לא מגיע לי. מה גם שאני ממש לא דומה לאלוקים, אני אפילו לא מזכירה אותו, מסתכלים על התמונות, אני והוא, איפה אני ואיפה הוא? מה, אני הבת שלו? נראה לי ימצו אותי מאיזה מקום זר. כדי להיות בת של אלוקים, כדי להיות חלק ממנו, אני חייבת להיות דומה לו, ולכן אני רוצה לתת, אני רוצה לע אני רוצה להשקיע, אני רוצה להוכיח את עצמי שאני ראויה, לא רוצה לקבל מתנות חינם. אני רוצה להרוויח את לחמי בכבוד, בכוח העשייה, בכוח העבודה העצמית שלי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מאחר שהנשמה לא יכלה לסבול יותר את המציאות הזאת של הנהמא דכיסופא בעולם העליון, לפני שהיא נבראה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ההזדמנות להיות כמוהו, להיות דומים לו. הוא הוריד אותנו לעולם הזה וחיבר אותנו אל הגוף. ובעולם הזה זה עולם העשייה. זה לא עולם שמקבלים מתנות חינם, זה עולם שעושים ובונים ועובדים קשה. ובעולם הזה אני עובד ואני עומד בניסיונות, ואני משקיע במצוות, תכף אנחנו נראה בחלק הבא איך זה משתלב עם מצוות, אבל על ידי זה שאני עסוק בנתינה ובהשפעה, אני הופך להיות דומה לאלוקים. מהו רחום אף אתה תהיה רחום, מהו חנון אף אתה תהיה חנון, מהו גומל חסדים, מהו קובר מתים, מהו בלבי שערומים, מהו מנחם אבלים. כל מה שאלוקים עושה, אני מנסה לעשות בעולם הזה, על ידי מצוות. ואז אני מעצב את הנשמה שלי, ואני מתאים את האישיות שלה ואת התכונות שלה, שיהיו דומות וזהות לדמות האלוקית. וצלם אלוקים עשה את האדם. צלם אלוקים זה בפוטנציאל. זה דבר שדרוש, ליטוש, דורש עשייה. אני בונה את הצלם אלוקים. איך אני אהפך להיות דומה לאלוקים? צלם זה כמו צילום. אני יכול להיות הצילום, ההעתק של אלוקים. לא בממד הפיזי, בממד הרוחני, על ידי התכונות שלי, על ידי ההתנהגות שלי, על ידי זה שאני עוסק בנתינה ובהשקעה כמו אלוקים. בהדרכה שלו כמובן, את המעשים הנכונים, לא באופן שרירותי. ואז ברגע שאני עסוק בנתינה בעולם הזה, אני דומה לו. אם אני דומה לו, אני יכול לחזור אליו לבית. וואו, אני כבר בן בית, אני כבר שייך למשפחה הזאת, הנה, אני מכיר את כל הגינונים. אני לבוש כמותם, אני דומה, אני מזכיר אותם בתמונות, אני יודע לה... איך להתנהג בארוחה, אני, אני יודע גם ליהנות. להיות כמו אלוקים זאת אומרת להתחבר אליו מחדש. וככל שאדם דומה יותר לאלוקים בעולם הזה, אז הוא גם יותר יכול להתחבר אליו ולהיות קרוב וקשור אליו בעולם העליון. ולהיות מחובר וקשור לאלוקים זאת אומרת זה ליהנות מהמציאות האלוקית, וזה לזכות בכל היתרונות ובכל השלמויות שיש לאלוקים. מי שבעולם הזה לא דומה לאלוקים, הוא מעוות את הצורה של הנשמה, הוא מתרחק מהדמות המקורית של אלוקים, הוא מתנהג ההפך ממה שאלוקים אומר, אז הוא מעוות את הצורה של הנשמה. ממילא הנשמה חוזרת אחרי זה לעולם העליון, היא לא יכולה להתחבר, היא לא יכולה להגיע חזרה, זה לא עונש, זה לא שאומרים לה, לא, לא מגיע לך, לא רוצים אותך פה. זה פשוט את לא שייכת, את לא דומה לבית, את, את לא מתאימה לבית הזה בכלל. אין לך כאן את ה... אין לך את המידות המתאימות, את לא עוברת בדלת בכלל. זה לא אונס, זו תוצאה ישירה, טבעית, של מה שהאדם עשה לנשמתו בעולם הזה. אז ממילא הוא יישאר מחוץ לפרגוד, הוא יישאר מחוץ ל, ל, לדלתות גן העדן. להיות בגן עדן, לקבל את השלמות האלוקית, זה להיות כמו אלוקים, ואז אני יכול להיות כמו אלוקים, אני יכול בעצם להיות כמוהו, כמו שהוא אינסופי, גם אני אינסופי. כמו שהוא מושלם, אז גם אני הופך להיות מעין מושלם כזה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי לתת לנו את האפשרות הזאת. להיות חלק ממנו. זה, זה המשמעות הפנימית האמיתית של גן עדן, של עולם הבא. להיות מחובר לאלוקים, כי אני דומה לאלוקים, כי אני שייך לשם, אני מתאים מאוד. להיות בגיהנום זה להיות זר, זה להיות בודד, זה להיות מנוכר, זה להיות... המידות שלי לא מתאימות, אני לא נכנס, לא עובר את הדלת, לא עובר את המפתן. כי אני בניתי את עצמי והצבתי את האישיות שלי בצורה שכל כך לא מתאימה למה שקורה שם למעלה. אז ממילא משאירים אותי בחוץ, לא, אולי לא כעונש, אלא כתוצאה ישירה של מה שעשיתי. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. למה דווקא המצוות, ואיך בדיוק המצוות הן אלה שמעצבות את הצורה, את הצלם אלוקים, ואת הצורה האלוקית המקורית, בעזרת השם נלמד בחלק הבא להתראות.